זומנת לחקירת מצ"ח, נעצרת ואתה עדיין לפני חקירה. הדבר הראשון שיקרה עכשיו, תוך כדי שאתה מבולבל, מפוחד, החוקרים יציעו לך להיוועץ בעורך דין צבאי. הם יעשו תוך כדי שהם יתחבבו עליך, יתחברו, ותתבלבל ותתאה לחשוב שהם חברים טובים שלך ורוצים בטובתך. אבל לא זו המציאות, הם רוצים לקדם את העניינים, רוצים להביא את התיק למיצוי ולהרשעה. ותוך כדי שאתה מתבלבל לחשוב שהם חברים שלך, הם יציעו לך אמנם להיוועץ בעורך דין, אבל בין השורות אתה תבין שבוא נריץ את העניינים מהר יותר, אנחנו חברים, אין פה דיסטנס, ואתה תספר לנו על כל מה שעשית, ואנחנו נשחרר אותך מהר יותר מהחקירה. ואז אתה מתחיל לספר ולעשות טעויות, והם אומרים לך כמה פעמים בשבוע בממוצע, ואתה זורק מספר, כי אתה חבר שלהם, אתה לא נותן את מלוא כובד המשקל למספר שציינת, ופתאום מסתיימת החקירה, בלי שהתייעצת בעורך דין, אתה מגלה שהודית בהרבה מאוד דברים שלא עשית, בכמות שימושים, בסמים שבחיים לא השתמשת, ויש לך כתב אישום, ואתה מתחרט על הכל. תתייעץ בעורך דין לפני שאתה מוציא מילה מהפה, תרים טלפון למשרדי, משרדי עוסק במאות מקרים דומים לשלך, בקיא בתחום, ויתן לך את ההגנה המשפטית הכי טובה לה אתה ראוי.